תודה רבה לכל המצטרפים, במיוחד בתקופה מאתגרת זו. אתם יודעים שכשהוצאנו את הזימון לוובינר, העולם היה נראה אחרת, קצת השתנה לנו. אז באמת תודה רבה לכם שהקדשתם את הזמן והצטרפתם אלינו. כמה דברים ככה טכניים, במידה ותהיה אזעקה. אז אם יש איזשהו משהו מקומי קטן, אנחנו נמשיך עם הוובינר עד סופו, ואחר כך אנחנו בכל מקרה נשלח הקלטה למי שהפסיד. אם יהיה משהו קצת יותר רחב, אז אנחנו נעצור את הוובינר ונקבע מועד מאוחר יותר. נשתדל לעשות את המועד הזה היום, כדי לסיים את הוובינר. אז זה ככה קצת דברים טכניים. כמה מילים על אטלס. למי שלא מכיר, אז אטלס היא בעצם פלטפורמה לאיתור מקורות מימון לעמותות ורשויות מקומיות. מה שהתחיל אצלנו ככה לפני 7 שנים כצוות קטן ובאמת מלא תשוקה, שהגיע מהמטרה של לעשות טוב ולהנגיש מקורות מימון ואפשרויות גיוס כספים לעמותות, צמח היום לחברה מובילה כאן בשוק הישראלי. האמת היא ככה כמה סודות מהמשרד. אז ממש בשבועות האחרונים השקנו גם גרסה בארצות הברית, ואנחנו מקבלים לא מעט תגובות טובות גם מהשוק העולמי, ככה שאטלס נמצאת היום במקום שונה וגדול. רצינו לעשות את הוובינר הזה כי אנחנו מקבלים הרבה שאלות לגבי טיפים, איך בעצם אפשר לגייס משאבים, איזה דברים יכולים לעזור לעמותות שלנו בשביל להצליח יותר טוב. אז ניתן לכם היום טעימה, בעצם 4 מרצים שונים שקיבצנו כאן היום, שיתנו כל אחד את הזווית שלו ואת הראייה שלו. זה לא וובינר מקיף עם צלילה לעומק, אלא באמת טעימה מכל אחד מהדברים השונים, ובהמשך אני מאמין שאנחנו נעשה וובינרים נוספים ונתמקד יותר בכל אחד מהתחומים האלה. אנחנו נתחיל היום עם יובל אלפרט. יובל הוא יועץ בכיר לעמותות, והוא ייתן לנו כאן סקירה של רבע שעה עם טיפים מעשיים בעצם על כל הנושא של קולות קוראים ממשלתיים ומענקים ממשלתיים. אז בבקשה, יובל, אני מעביר את המיקרופון אליך. תודה, ערן. אז שלום לכולם. באמת מחלקת תמיכות ממשלתיות לעמותות. אני בעצמי הקמתי עמותה שגייסה מיליונים מתמיכות ממשלתיות, אז התחילו לפנות אליי הרבה עמותות שאני אסייע להם, וברוך השם הצלחתי. ועכשיו יחד עם אטלס. אני אדבר בעיקר על תמיכות ממשלתיות, בסוף אני אדבר קצת על הזדמנויות שחברות נותנות לעמותות. אז מקורות הכנסה אפשרי, זה הרצאה של 1.5 שעות, אני אתמצת אותה באמת לרבע שעה. יש קורסים שאטלס עושה, אז שם זה באמת 1.5 שעות שגם לא מספיקות, אבל נתחיל. אני רגע אמקד על מה ההזדמנות שאני מדבר עליה, תמיכות ממשלתיות. יש בגדול לכל עמותה 3 מקורות תקציביים אפשריים: השתתפות נהנים, תרומות ותמיכות ממשלתיות או חצי ממשלתיות. תרומות בעצם זה גם קרנות, זאת אומרת, אדם עמיד רוצה לחלק כסף, בדרך כלל הוא מקים קרן, או חברות, מה שנקרא אחריות תאגידית. חשוב גם להכיר את זה, כמו שהזכרתי, בסוף אני אזכיר את באמת הזדמנויות גדולות שיש גם בזה. יש הבדל מהותי שחשוב להכיר בין 3 הדברים, אבל חשוב לכל עמותה, שמתי פה כיסא עם 3 רגליים, חשוב שיהיה את 3 הרגליים, ופחות או יותר מאוזנות. ראיתי עמותות שנשענות בעיקר על תרומות, תורם אחד, ואז נופלות, או אפילו על כמה תרומות, ואז יש פרשת מיידות, ולצערי גם כן נופלות. ראיתי עמותות שיושבות על תמיכה אחת, התמיכה השתנתה, הן גם נופלות. אבל אני אישית חושב שבתמיכות ממשלתיות יש הזדמנות גדולה. אני טיפה אפרט בהמשך במסגרת הזמן.
זה עמותה שמצליחה לעמוד בתנאי סף, מקבלת כסף, בשונה מתרומות, שיכול להיות שהשקעת, עשית הכל נכון, ארוחות בוקר, אירחת אותם, אבל בסוף הוא יתלהב מעמותה אחרת. פה בתמיכות ממשלתיות נכנסת מתוך סל הכסף שיש באותה תקנה תקציבית, אתה תקבל. זה יתרון ראשון. יתרון שני משמעותי שיש לתמיכות ממשלתיות, זה יכול להמשיך שנים. העמותה שלי הצלחנו להתייצב על שני תמיכות ממשלתיות, כמה מאות אלפי שקלים, לאורך שנים. שנה ב-2024 נקבל משניהם איזה מיליון שקל. אז אני חושב שזה זה אגף אתם חייבים להקים בעמותה שלכם, אם זה לא יושב שם טוב. אני חושב שכמעט כל עמותה יכולה למצוא תמיכה מתאימה. אה, טוב, זה מודל חמשת הכוחות של פורטר. במנהל עסקים לומדים, זה חברות, כשהן נכנסות לשוק, הן מנתחות. אני לא אדבר פה כמובן על הכל, אני רק אלמד אתכם על האמצע, יריבות בין מתחרים. אז בעולם העמותות נקרא לזה למידת עמיתים. יש אתר, מי שמכיר, אתר מפתח התקציב. אתה יכול לראות כל עמותה, איזה תמיכות היא מקבלת, מאיפה בדיוק וכמה, וגם כל תמיכה, איזה עמותות מקבלות ומה הסכומים שהם מקבלים. כל פעם שאני מראה את זה למי שלא מכיר, הוא נפתחות לו העיניים. למה זה מאוד משמעותי? תחשבו פשוט על עמותות שאתם מכירים, שעושות בעצם דברים דומים למה שאתם עושים. כנסו לאתר שלהם, תראו בדיוק מה התמיכה שהם מקבלים, ואז תבדקו האם רלוונטי גם לגביכם. גם זה כזה בקצרה. זה ככה נראה האתר, מפתח התקציב, כרגע לא ניכנס אליו, בהמשך אני אראה יותר. טוב, איזה מקורות תקציביים בעצם יש לנו בכלל? אז יש את הממשלתי, שעל זה אני אדבר, תורמים פרטיים. זה עכשיו תרמו כמה שקלים, תורמים יותר גדולים, בדרך כלל מקימים קרנות, צוואות והקדשות, זה נכנס גם כן לממשלתי, כי כל הכסף, צוואות שבעצם לא תרמו למישהו ספציפי, הולך למדינה, והיא מפרסמת כל שנה, מה שנקרא עזבונות. מעבר לזה, עסקים, מה שדיברתי, אחריות תאגידית, שלטון מקומי, זה גם כן תמיכה, בדרך כלל זה כסף קטן, קרנות ממשלתיות. אם שמתם לב, לפני כן כתבתי ממשלתי וחצי ממשלתי. חצי ממשלתי, המדינה הקימה קרנות, כמו קרנות הביטוח הלאומי, קרן תובענות ייצוגיות, שמחלקת מ-2018 מיליונים. העמותה שלי גם כן קיבלה לפני 4 שנים, אושר לה מיליון, קיבלנו חצי, אמור להגיע עוד חצי, אם נספיק אני אראה בקצרה את הדוגמה, ופדרציות, שזה גם כן בתוך תרומות. למה בכלל יש תמיכות ממשלתיות? זו שאלה שבדרך כלל עולה. אז במילה, המדינה, בכל העולם, המדינות רוצות שהמגזר השלישי יעשה דברים, כי אנחנו יותר גמישים, אנחנו יותר מתאימים לצורכי הנהנים. עכשיו יש פרויקט, לא צריך להקים אגף שלם וסרבול ביורוקרטי. טוב, זה דיברתי, שלא רק ממשלתי. קצת נתונים שתבינו, זה נתונים שאותי אישית הדהימו. יש בישראל 45 כמעט אלכ"רים, ארגונים ללא כוונות רווח, מתוכם בערך, לא יודע, זה בערך 40%. 18, כמעט 19,000 עם ניהול תקין. ניהול תקין זה משמעותי, כי עולם התמיכות הממשלתיות זה רק למי שיש ניהול תקין. אני מעריך שמי שמשתתף פה, בדרך כלל זה גופים שיותר רציניים, רובכם יש לכם ניהול תקין. המפתיע שפחות משליש מתוכם נתמכים בתמיכות ממשלתיות. וראיתי מחקר למה זה קורה, זה בעיקר הקושי הבירוקרטי. זאת אומרת, א', האיתור של התמיכה הרלוונטית, אבל ב', הקושי הבירוקרטי, אחרי זה אני אגיד במילה שאנחנו יודעים לסייע בזה. כמה כסף מחלקים? אז תמיכות והקצוות זה כמעט 34 מיליארד,
אם מורידים את ההקצבות, שזה בריאות, בתי חולים, ישיבות, אז נשאר 4 מיליארד. זאת אומרת, המדינה מחלקת 4 מיליארד שקלים, ויש איזה 12,000 עמותות שלא במשחק. יש להם רגל חסרה, הכיסא שלהם לא כל כך יציב. זה ממחקר הכנסת, כמה בפועל עמותות שבפנים, איך מחולקות ההכנסות, אז גם פה המפתיע שזה פי 2 כמעט מהתרומות. אנחנו בתור עמותות, אנחנו משקיעים הרבה מאמצים על תרומות, אבל מסכים שזו השקעה יותר גדולה, בטח בהתחלה, אבל אתם רואים שמי שעושה את זה, הרגל הזאת של התמיכות היא גדולה ויציבה. צריך שאיפה לכל עמותה להגיע למצב כזה. אז כמו שאמרתי, יש איזשהו דוקטורט שהקושי העיקרי זה התמיכה לראשונה. אה, טוב, לא נפרט על זה עכשיו. קצת מושגי יסוד, בסדר, אנחנו עם זמנים, בסדר. מושגי יסוד, נגיד הגיע אליכם שר. נפגשתי עם עמותות, מתוסכלות, אומרים לי, ביקרו אצלנו שלושה שרים, הבטיחו, כלום לא קרה. למה כלום לא קרה? כי ככה זה עובד. זה לא, הוא לא, מאז 1985 שעבר חוק התמיכות, הוא לא יכול להעביר כסף לעמותו. יש לי חבר שהיה מנכ"ל בכמה משרדי ממשלה, איכשהו התמנה, הגיעו אליו הרבה מאוד עמותות, ביקשו, תעזור לנו עם תקציבים. בסוף הוא אומר, הבנתי את העניין, אמרתי לכולם, תשמעו, יש לי 1,000,000 שקל פה בשבילכם, צבוע. רק תמצאו איך להעביר, אתם מקבלים. הוא אומר, 99.9, לא חזרו אליי. איך זה עובד? אז הגיע השר אליכם, נגיד לצורך העניין שר הרווחה, לאיזשהו עמותת שעושה טיפולים בנוער בסיכון, הוא אומר, אני מתלהב מזה, אני רוצה לשים על זה 40 מיליון שקל. הוא צריך שבספר התקציב, משרד האוצר, יהיה סעיף תקציבי, תקנה תקציבית, 8 ספרות, 40 מיליון שקל. אחרי זה הוא צריך לפרסם מבחן תמיכה. מה זה המבחן תמיכה? זה מגדיר מי מקבל. גם תנאי הסף, גם איך מחולק הכסף. ואז אחרי שיש תקנה תקציבית בשנה מסוימת ומבחן תמיכה שיכול להיות להחזיק לכמה שנים, אז באותה שנה צריך לפרסם קול קורא. ואז מי שרואה את זה וניגש, הוא בתוך העניין. מי שלא ראה את הקול קורא, פספס. והעניין של הקולות קוראים, כמה זמן הם מפורסמים, לכמה זמן הם מפורסמים להגשה, זה נע בין מספר ימים למספר חודשים. לפעמים, אני חושב שמספר ימים זה פשוט לא הגיוני, כי אי אפשר להתארגן להגיש. אבל בדרך כלל יש כמה שבועות. אבל אם פספסת ועלית על הקול קורא, ונשארו לך שבועיים, אתה כבר עם הלשון בחוץ. לכן קריטי האיתור של הקול קורא. כמו שערן הסביר, בעצם הפלטפורמה גם מסייעת בזה. אטלס בעצם בנו איזשהו קרולר, סורק מאות אתרים, כל כמה שעות נפתח שם הקול קורא, זורק את זה לצוות מידענות שמכניס את זה לתוך האתר, ואז מקבלים סוכן חכם שקיבלת, הנה, נפתח קול קורא, ואז אפשר גם לסייע בהגשה. אז זה הקול קורא. הכל קצר, כי אנחנו בזמנים קצרים. אז רגע, אני מדבר על מעגל התמיכה. נלך עם הדוגמה הזאת של העמותה בענייני רווחה. הגיע, השר שם 40 מיליון, פרסמו מבחן תמיכה, פרסמו קול קורא, הגישו 80 עמותות לאותו קול קורא. המשרד מקבל את הבקשות, עושה קודם כל בדיקה טכנית. למשל, קול קורא לרשויות, עמותות לא יכולות להגיש. קול קורא לעמותות, רשויות לא יכולות להגיש. לא הגשת את כל המסמכים, ויש מסמכים. אז אתה נפסל טכנית. נגיד 40 נפסלו טכנית, נגיד בעזבונות, זה מה שבדרך כלל קורה. ה-40 הנותרים, יש 40 מיליון שקל, איך מחלקים אותם? יושבת ועדת תמיכות, אז גם פה, כמובן, זה לא סוציאלי, כל עמותה 1,000,000 שקל, אלא יש ניקוד. גם זה, כל תמיכה, חשוב להכיר, להתעמק בזה, להבין בדיוק מה הניקוד שלך. נגיד, בעמותה שהקמתי, אז כבר המנהלת
של פרויקט מסוים, יודעת לפרטי פרטים את התמיכה, היא יודעת שהיא יכולה לשכור אנשים כדי להרחיב פעילות, כי נקבל לזה כסף, היא יודעת בדיוק כמה. אז יש ניקוד, עושים ניקוד של כלל העמותות, בסוף יש שווי, נגיד כל נקודה שווה 200,000 שקל. העמותה שלכם קיבלה 2 נקודות, יאשרו לכם 200,000 שקל. מה כן החיסרון של תמיכות ממשלתיות? זה שהמדינה, שתהיה בריאה, קודם כל עוזרת להרבה מאוד דברים, אבל היא משלמת, בטח לעמותה שנה ראשונה, רק בסוף השנה, תחילת שנה שאחריה. כלומר, צריך לבצע את הפרויקט, ורק בסוף רואים את הכסף. זה אתגר תזרימי משמעותי, אבל כמו שאמרתי, אני חושב שזה חובה על כל העמותות להשקיע, לראות איך הן מתארגנות לזה, זה חלק מההכנה שצריך לעשות לזה. ברב שנתי זה חד משמעי משתלם. מעבר לזה, עמותות ותיקות כבר מקבלות מקדמות של בין 25 ל-40%. עכשיו בדיוק אנחנו אמורים לקבל גם את כל המקדמות. זהו, אחרי זה יש עוד נושא שלם של פיקוח ובקרה, שזה גם משמעותי מאוד, להכיר איך להכין את עצמך לקראת הפיקוח והבקרה, גם במהלך שנה, גם בסוף שנה. יש רשימה של דברים שצריך לעמוד בהם, אבל לא מסובך מדי אם אתה מתכונן מראש, אבל כן, יש שם הרבה פרטים. יש 2 סוגי ביקורות, גם של רשם העמותות, גם החשב הכללי. טוב, מקורות מידע, אז בסוף מאיפה אני משיג את המידע? אז כמו שתיארתי, יש את אטלס, מי שרוצה. מעבר לזה, יש אתר מפתח התקציב, אתר המרכבה. אני לא מפרט על כל אחד, כי כל אחד יש את המורכבות שלו. למשל, אפשר להירשם לקבל מיילים מכל הגופים. אתה תקבל בעצם מאות קולות קוראים בשנה, לא מפולח לפי הסוג של העמותה. אז זה אתגר. טוב, כמובן, השאלה הבסיסית, גם אני נוגע בזה בקצרה, זה האם יש תמיכות שאני מכיר, שמתאימות לי שאני לא מכיר, כמה כסף אני יכול לקבל, האם זה קול קורא שחוזר כל שנה. אני אראה רגע טלגרפית, אז זה אתר מפתח התקציב, אני רושם עמותה ספציפית, אני מגלגל, זה מידע שיש גם בגיידסטאר, פחות מעניין. אני מגלגל למטה, אני רואה בעצם ספציפית, אם אתם רואים, העמודה הראשונה זה השנה, העמודה השנייה זה 8 ספרות, תקנה תקציבית, ורואים בדיוק את הסכום ומאיפה מקבלים. עוד יותר מעניין, אתה יכול גם להיכנס לתקנה התקציבית, לגלגל שם למטה. א', אתה רואה אם זה רב שנתי, מה הסכומים כל שנה שיש באותה תקנה, וכשאתה מגלגל למטה, אתה רואה גם כל העמותות שנתמכות מאותה תמיכה. ואז במחקר אתה יכול רגע להכיר מלא עמותות שדומות לך, ולבדוק הלאה איזה עוד תמיכות הן נתמכות. בדרך כלל גם מתרגלים בשלב הזה, אבל נדלג על זה כמובן. טוב, הדוגמה של ועדת... יובל, יש לנו פשוט מאילוצי זמן. נכון. אז אני מדלג, נגיע, זה אתר המרכבה, חשוב להכיר את זה, צריך, התנאי הבסיס, זה צריך כרטיסי מרכבה, דרך המרכבה כל ההגשה. בואו נלך, אז אני מדלג כבר לסוף, לרגע טיפים נוספים, שחשוב להכיר, גם זה אני מופתע שהעמותות לא מכירות, ובזה נסיים, תוך דקה ערן. 1 זה גוגל לעמותות, 2 זה קנווה פרו, אני אתחיל רגע עם קנווה פרו. קנווה, אני מעריך שרובכם או המוחלט מכירים, אפשר להירשם, בקשה פשוטה, מאשרים לך פרו, אתה מקבל את כל הדברים שמעבר. מאוד עוזר, כי העמותות מפרסמות בדרך כלל כל מיני דברים. גוגל לעמותות, גוגל העולמית נותנת ל30,000 עמותות בעולם, והעמותה שהקמתי הצליחה להיכנס. היא נותנת כל מיני דברים. אחד זה גוגל וורקפלייס, אז אתה דומיין אישי וכל זה. מעבר לזה תוכנית מענקים בשווי של $10,000 בחודש.
העמותה שלי באמת נכנסה לשם, ובמרץ השנה עשיתי בדיקה כמה סך הכל קיבלנו, אז קיבלנו קצת מעל 650 אלף דולר. לא רע בכלל, הרבה מאוד פרסומים. יש גם יוטיוב, אבל אני צריך לסיים, אז תודה רבה לכולכם. ממליץ לכולכם שוב, מה שפתחתי, תסתכלו, כל הכבוד שאתם פה ומעמיקים ולומדים, למרות כל התנאים. ההמלצה שלי, תראו איך אתם מגיעים למצב שהעמותה שלכם יש את שלושת הרגליים ויציבות. תודה רבה, ערן, אליך. אז תודה רבה באמת יובל, אני מתנצל ככה שנאלצנו כמעט לחטוף בבשר ובאמצע, אבל יש לנו כמה נושאים, אמרנו באמת אנחנו עושים כמה נגיעות קצרות ככה בכל נושא, מתוך התחשבות גם בזמן שלכם כדי לא לחרוג יותר מדי. נמשיך הלאה לדלית קורסיה. דלית קורסיה היא סמנכ"לית המכירות אצלנו באטלס, והיא תשתף אתכם בכמה טיפים בכלים טכנולוגיים לגיוס תרומות גדולות. אז דלית, בבקשה, אלייך. היי, שלום לכולם. שומעים אותי? יופי, אני רואה שכן. תודה ערן. אני רוצה להגיד שאני מאוד מאוד מתרגשת להיות פה איתכם היום. אז אני בעצם אהיה איתכם כאן לדבר על נושא בעיניי שהוא מאוד מהותי. עבור ארגונים מסוימים מבחינתי הוא Game Changer. והנושא הוא איך להפוך את הגיוס כספים ואת התהליך למנוף להצלחת הארגון שלכם. אז כולנו בעצם יודעים, ואני אראה לכם את המצגת. כולנו בעצם יודעים שגיוס משאבים יכול להיות תהליך מאוד מורכב, תהליך מאתגר, אבל אני פה כדי להגיד לכם שיש דרך להפוך אותו לחכם יותר, ליעיל ומלא הזדמנויות. אז מה שאנחנו נעשה היום ב-15 דקות הקרובות, קודם כל אנחנו נבין תחילה את האתגרים המרכזיים איתם אנחנו מתמודדים בגיוס משאבים בעידן המודרני. אנחנו נבין כיצד המהפכה הטכנולוגית היא בעצם משנה את כללי המשחק, ונגלה איך אטלס גרנטס, המערכת שלנו, של אטלס, משנה בעצם את הדרך בה אתם מגייסים. אנחנו נסיים כמובן עם טיפים מעשיים ודוגמה כוללת של לייב דמו, להמחשה, איך אנחנו ממליצים לכם לקדם בעצם את תהליך איתור מקורות המימון. אז אתגרים בגיוס משאבים, אני בטוחה שרובכם תסכימו איתי, מתיש, בירוקרטי ולא פשוט. נשמע לכם מוכר, ולכן אנחנו מבינים את הצורך הזה בעצם לייעל תהליכים. אנחנו מתחילים בעצם להשקיע שעות רבות במציאת מקורות מימון רלוונטיים. מקודם יובל אמר, אם זה דרך מרכבה, אם זה דרך גיידסטאר, כל המידע בעצם שנמצא בכל עולם הקולות קוראים, גם נמצא במערכת שלנו, שזה חלק בעצם מציאת הקולות קוראים. הדביעה בבירוקרטיה, עומס מסמכים, הדרישות השונות, ובהמשך אתם אמורים גם לעשות איזשהו מעקב שהוא יותר מורכב אחרי כל בקשה שאתם הוצאתם, איפה היא עומדת, מה הסטטוס שלה. ובהמשך לכך, אם זה לא מספיק קשה, אז יש לכם גם תחרות שהיא גוברת. אנחנו שומעים מהרבה ארגונים את העניין הזה של בעצם יש תחרות על אותה עוגה, אותם קרנות, שזה דבר מאוד מאוד לא פשוט, ואתם צריכים למצוא את המקום שבו אתם מייחדים את עצמכם, הופכים את עצמכם למשהו אחר מעמותות שהן עוסקות באותו תחום פעילות שלכם. ובסופו של דבר גם הזמן הוא מאוד מאוד יקר, ואתם צריכים תמיד לעשות את המחשבה כיצד אתם מפצלים את הקשב שלכם על בזבוז של זמן על עבודה אדמיניסטרטיבית. אולי חלקכם בכלל תתקנו אותי ותגידו לי שזו בכלל השקעה. אז המהפכה הטכנולוגית, ובשביל זה אנחנו פה. אז אנחנו באטלס מציעים לכם בעצם, חברים, שינוי פרדיגמה. העידן הדיגיטלי משנה את כללי המשחק. אנחנו עוברים מידני לדיגיטלי, זה אומר שאנחנו יכולים בעצם להגיע ליעילות מקסימלית, יותר מיקוד במטרות הארגון, על ידי נגישות וסדר, בכל מקום, בכל זמן. זה בעצם מוביל לחיסכון בזמן, לחיסכון במשאבים, מאפשר לכם להתמקד במה שחשוב באמת, גם בקשרים שלכם, גם במטרות, קידום המטרות הארגוניות, קידום המטרות החברתיות שלכם.
וזה כמובן מהפכה שלא מתבססת רק על המערכת שלנו, היא מתבססת גם כמובן על שימוש במערכות חכמות יותר, לניהול קשרים, כלי אוטומציה למיניהם. אנחנו עובדים ואנחנו משתדרגים עם ה-AI, ג'מיני, אין ספור חברות שמפתחות כלי אוטומציה וכלי בינה מלאכותית מדהימים שממש ממש מייעלים לנו את העבודה. וכמובן מערכות CRM שונות שאיתם אתם עובדים, כמו סיילספורס, מאנדיי וכהנה, אוקיי? אז חלק מהמערכות שבעצם מובילות למהפכה הטכנולוגית הזאת, ואין ברירה, ואני סליחה שאני לא צנועה, אבל אטלס גרנץ היא חלק מהמהפכה הזאת חד משמעית. המהפכה הזאת מתאפשרת באמצעות שימוש במערכת שמבוססת על מנוע מידע. אז בעצם מה שהיא עושה בדבר הראשון שהוא הכי חשוב מבחינת האתגרים שהצגתי בשקפים הקודמים, קודם כל האתגר הכי חשוב והכי מהותי פה זה איתור מקורות מימון שתואמים לפעילות העמותה, איתור מקורות מימון שתואמים לאג'נדה שלכם, ל-DNA שלכם. אנחנו יכולים לעזור עם המערכת שלנו על ידי שימוש בכלי AI מתקדמים. בעצם אנחנו יצרנו עבורכם, אני לא רוצה להעליף את הגרנט רייטרים, אבל זה לסייע לכם, לא להחליף אתכם. יש לכם בעצם איזשהו גרנט רייטר משלכם במערכות שלנו, שהופך כל פנייה למקצועית יותר, מדויקת יותר, ובכך אתם בעצם מגדילים את סיכויי קבלת התמיכה. המערכת מעניקה לכם לא רק מידע שהוא סופר חשוב, וזה בעצם הסיבה העיקרית למה אטלס גרנץ קיימת, היא מעניקה לכם בעצם כלים מתקדמים גם לניהול הפרויקטים שלכם. אנחנו רוצים לעזור לכם לעקוב, אנחנו רוצים לעזור לכם לתכנן נכון יותר את ההגשות שלכם, את הפניות שלכם, את הסטטוס של הפניות, הכל במקום אחד, בצורה מסודרת ושקופה. אז בעצם, כמו שכתוב פה בסעיף 4, אנחנו לא רק כלי, אנחנו באמת שותף אסטרטגי לכל דבר ועניין. בעצם מערכת שיוצרת מערכת יחסים, גם ארגונית שלכם, וגם שמסייעת לכם להגיע לקרנות, לקולות הקוראים, לעסקים עם האחריות האגידית, ובכך אתם בעצם מעצימים את היכולת שלכם בגיוס הכספים בארגון. אז ככה, אותם היכולות החזקות שלנו באטלס גרנץ היא היכולת לאתר קרנות, על זה בעצם אנחנו מדברים. אז יש לנו פה כמה שיטות חדשות שבשביל זה אני עליתי לוובינר המדהים הזה. אני רוצה ללמד אתכם כמה שיטות חדשות, לא השיטות המסורתיות מה שנקרא, שגם לא תמצאו אותם במקומות אחרים. אז בואו נדבר רגע על ארגונים נתמכים, בסדר? במקום לחפש איזשהו קרן שתואמת לפעילות שלכם, אנחנו רוצים לעשות לכם איזשהו שינוי במחשבה, שינוי תפיסתי, ולעזור לכם להגיע למקורות מימון שלכם בצורה קצת אחרת. אז ברשותכם, יש גם את ארגונים נתמכים שאני אראה לכם איך מחפשים, וגם לפי תחומי עניין. אני כרגע עוברת ללייב דמו, כדי להציג את זה בפניכם חברים. תכף המערכת תעלה ותוכלו לראות אותה גם על המסך. אנחנו באוויר, רואים? מצוין. מצוין. אז זו המערכת שלנו, יש לנו פה המון לקוחות שמכירים אותנו ואני מאוד מאוד שמחה, ואז גם מסייע לכם לראות את הטיפים האלה. חלק מהשיחות Customer Success שלנו גם יעבירו לכם את המידע הזה. כל טיפ חדש שאטלס עושה וכל קידום טכנולוגי, פיתוח טכנולוגי שאנחנו עושים, אנחנו מעבירים לכם את זה תמיד תמיד, גם בוובינרים, גם בניוזלטרים, כי אתם חלק מקהילה מאוד מאוד חשובה. אז כרגע אני רוצה להציג לכם את שתי הדרכים החדשות שיש בעצם לגייס כספים. אז בעצם פתחתי את המנוע חיפוש שלי. בדרך כלל מה שאנחנו תמיד עושים, אנחנו בוחרים את סוג מקור המימון, אז אני בוחרת לראות כרגע קרן, תחום עניין, אני בוחרת לראות כרגע תחום עניין, חינוך לצורך הדוגמה, ומה שחשוב לי לראות, המיקום של הקרנות כרגע פחות רלוונטי, אני רוצה לראות מי תורם לנו בישראל, כי כרגע זה מה שחשוב. ואני רוצה לראות את כל המקורות מימון של חינוך שתורמים בישראל. זה השיטה המסורתית, זה מה אנחנו תמיד רגילים. אנחנו רואים פה כמעט 3,000 תוצאות, זה המון. אני מבינה בטח את המצוקה של ללכת ולעבור על אחד אחד, לכן יש לנו פה עוד פילטרים כדי לעזור לכם להגיע בדיוק למידע שאתם צריכים. עכשיו, זו השיטה המסורתית. אני רוצה להראות לכם דרך חדשה לחפש מידע
על קרנות שתורמות לתחום החינוך, אבל לא בדיוק לרשום את האזור פעילות שלהם בצורה שכתבתי. אז אני ברשותכם חוזרת למנוע חיפוש. אני עושה clear selection. רגע. אני עושה לי clear selection. אני כן רוצה עדיין לראות קרנות בתחום הזה. אני רוצה לראות אותם תורמות לישראל, אבל הפעם אני רוצה לראות לפי ארגונים נתמכים. אני רוצה לראות ארגון שיש לו אזור פעילות כמו שלי, את תחומי הפעילות בדיוק כמו שלי, ואני רוצה לראות מי תורם לו. אני רוצה לעשות, במקום לעשות את העבודה הזו בעצמי, אני יכולה לראות עבודה שנעשתה כבר על ידי אחרים, ואז לעשות את החשיבה ואת המאצ'ינג שלי לאותו תורם. אז אני פה בארגונים נתמכים רושמת לצורך הדוגמה לחלוטין, אוניברסיטת תל אביב. ואז אני אראה, בבקשה, 41 תוצאות, אוקיי? אני שמתי קצת עוד פילטרים. 41 תוצאות שתורמות, קרנות שתורמות בעצם לאוניברסיטת תל אביב. לא הלכתי על השכלה גבוהה, לא רשמתי חינוך, רשמתי את שם הארגון הנתמך, שיכול להיות שדומה לי מאוד, ומצאתי מי תורם לו, חברים, שבעיניי זה מאוד מאוד חשוב, וזה חלק מטיפ טכנולוגי משמעותי, בשביל לשנות קצת את החשיבה ולנסות להגיע למקורות מימון בדרכים קצת יותר יצירתיות. אז נראה ממש את המידע, את ההודות, את הרקע של הקרן, מה המטרות שלה, הפעילויות שלה. אני יכולה לראות במענקים לאיזה עוד אוניברסיטאות היא תורמת, ואז להגיד אם אני אוניברסיטה לצורך העניין, או אקדמיה, מכללה, כל דבר שרלוונטי לעולם האקדמיה, אני יכולה להגיד אוקיי, אז קרן נדב שטרם פניתי אליה, יכולה להיות סופר רלוונטית עבורי. בעצם מיקוד שחוסך לכם זמן מחקר, מגדיל דרמטית את הסיכויים שלכם לקבל תמיכות. אתם פונים ישירות למי שכבר מבין את התחום שלכם, ולמי שכבר רוצה לתחום הפעילות שלכם. זה דרך אחת. אני שוב רוצה להראות לכם עוד דרך מעניינת, ואני אראה לכם אותה פה. אני רוצה להראות לכם שאני מחפשת הפעם תחום, במקום בתחומי העניין שלי פה, אני רוצה לבחור אותה פה בטקסט החופשי שלי על ידי תקציר ורקע, ואני אסביר. כשאני בוחרת לצורך העניין, והראיתי לכם את זה מקודם, אם אני בוחרת רק את המילה חינוך וקרנות בתחומי העניין, אני רואה כמעט 3,000 תוצאות. אני הפעם רוצה לראות קרנות שהתחום עניין שלהם הוא לא פרופר חינוך, אבל הם תורמים לתחום החינוך בלי שהם מצירים על כך בריש גלי. אז לכן אני הולכת פה לתקציר ורקע, אוקיי? אני רוצה שהמערכת תחפש לי בתוך התקציר והרקע של הקרנות את המילה חינוך. בואו נעשה את זה ביחד. יפה. אני רואה פה 139 תוצאות. כמובן זה הרבה פחות מה3,000 שראינו מקודם, אבל שוב אמרתי, הלכתי בדרך יותר יצירתית מאשר הדרך המסורתית. אוקיי? ואני יכולה לראות פה את קרן אור אבנר. אני רואה פה שהיא מפעילה רשת מוסדות חינוך. היא תורמת, היא שואפת לחזק ולהחיות את החינוך, כמו המילה שחיפשתי, ובעצם אני מגיעה פה לקרן חדשה, רלוונטית, מעניינת, לא בטוח הייתי מגיעה אליה, כי לא בטוח שהיא מצירה בתחומי הפעילות שלה, שהיא תורמת לתחום החינוך. זה עוד דרך שאנחנו באטלס ממליצים לכם, חברים, להתחיל לגייס כספים. אני חוזרת ברשותכם למצגת. כמובן מי שירצה עוד טיפים שלנו וסיוע, הכוונה וכל מה שצריך כדי שנעזור לו, אנחנו עם הצוות שלנו פה זמינים בשבילכם לכל שאלה ולכל התייעצות. וכמובן אם יש לכם שאלות אני אשמח לראות אתכם, כותבים לנו בצ'אט, ונשמח להגיב ולהשיב לכם על כל עניין. נמשיך הלאה. אז כמו שהראיתי לכם וכמו שהתחלנו קצת בשיח בתחילת השיחה על שינוי פרדיגמה, שינוי תהליכים גם מחשבתיים שלנו, חברים, אני ממש ממליצה לכם להתחבר למערכת, מערכת שגם מסייעת לכם באיתור הזדמנויות חדשות. אנחנו כל הזמן חושבים עבורכם וביחד איתכם, הלקוחות שלנו, איך לסייע לכם יותר, איך לקדם את התהליכים עבורכם,
איך לאתר הזדמנויות, ובכך אתם בעצם, זה הנגזרות של איתור הזדמנויות חדשות, אתם חוסכים בזמן, אתם יעילים יותר, מדויקים יותר. כל ההחלטות שאתם מקבלים, אם לשלוח בקשה, להגיש לקרן X או להגיש לקרן Y, היא באמת מבוססת נתונים מדויקים ונכונים עבורכם. זה באמת איזשהו due diligence שאתם יוצרים, וזה מה שמוביל אתכם בעצם לתוצאות המקסימליות, הנכונות ביותר, ואתם בעצם מגדילים את הסיכוי למנף את התהליך גיוס משאבים שלכם בארגון. בנוסף לכך, מאוד מאוד חשוב לנו שכל משתתפי הוובינר שעלו היום, למרות המצב המטורף שאנחנו עוברים במדינה שלנו, אנחנו רוצים לתת לכם איזושהי הטבה מיוחדת שהיא מותאמת לתקופה. אנחנו עושים את זה, אטלס נמצאת איתכם בכל התקופות, לצערי שאנחנו עוברים, אין לנו שגרה אמיתית במדינת ישראל. אז עשינו את זה גם בחרבות ברזל וראינו הצלחה מאוד מאוד גדולה. אנחנו רוצים לתת לכם הטבה שבעצם כוללת שעתיים ייעוץ עם מומחה מטעמנו. זה יכול להיות יובל, יכול להיות מרה, יש לנו עוד יועצים מדהימים שעוזרים ומסייעים לארגונים שלנו בגיוס כספים, בייעוץ ובליווי. אז על רכישת המערכת המדהימה הזאת אתם מקבלים שעתיים ייעוץ ללא עלות, כדי לעזור לכם וכדי לקדם אתכם, וזה כמובן גם לא כולל את השירותים שלנו, את התמיכה שלנו ואת החיבור לקהילת אטלס. אז תודה רבה לכם על ההקשבה ונקווה לימים יותר טובים. ערן, אתה יכול לקחת את זה מכאן. מעולה, תודה רבה לך דלית. אנחנו נמשיך ישר הלאה. הבאה בתור אצלנו זאת מרה שכטר. מרה היא יועצת בחירה אצלנו לגיוס משאבים. היא תיתן לנו כמה טיפים לעבודה נכונה מול קרנות. בבקשה מרה. מרה, רק את במיוט, ישמעו אותך יותר טוב אם תהיי לא במיוט. ממש ככה, זה עוזר. אוקיי. שוב בוקר טוב, אני מרה שכטר, יועצת בחירה באטלס. נעבור על מה שהם מבחינתי מהווים עקרונות. באמת נשתמש בזמן שעומד לרשותנו כדי לעבור יותר מבחינה עקרונית, פחות להיכנס לזה קונקרטית. בגדול, העבודה עם קרנות זה סוג ותהליך של עבודה היא מאתגרת. כל מי שעוסק בזה לקח על עצמו תפקיד קשה, זה מאתגר, אבל זה אפשרי. מה שזה דורש זה אסטרטגיה, תהליכי מחקר מעמיקים, בניית מערכות יחסים, איתי אתה יכול לעבור, הכנת בקשות מקצועיות, בעיקר גם סבלנות ועמידות. אחד הדברים שאני תמיד ממליצה גם לעמותות זה לא לאכוף מציאות אחרת שתעלה יותר לעמותה, ועדיף להגיש תמיד ולגשת לקרנות עם פרויקטים שהם מוכנים או פיילוטים ולהציג אותם ככאלה, אבל עדיף לא להמציא משהו. המיינדסט שאני ממליצה להיות בו כשניגשים לעבודה עם קרנות זה לחשוב על זה כהתוויית קשר ולא כחיפוש אחרי מימון. קחו בחשבון גם את מה שגם יובל הזכיר, זה התחרותיות הרבה שיש. אני נמצאת בתחום הזה מעל כמעט 2 עשורים, ורק מאז הקורונה אני רואה את התחרות המטורפת עוד יותר שקיימת בתחום. מה שזה דורש, זה דורש עבודה מקדימה. מה זה אומר? זה אומר שאתם חייבים להסתכל על האקוסיסטם בה אתם נמצאים, מה ההזדמנויות, מה האתגרים. אני אפתח ואסגור סוגריים שבהמשך אני אתייחס למה ההזדמנויות היום ואיך צריך להתייחס לזה. החשיבות של נתונים, שיהיה לכם נתונים מוכנים, שתוכלו להתייחס לתוצאות של מה שאתם עושים ולא רק מה אתם עושים, ובעיקר גם שתוכלו לבדל את מה שאתם עושים, כי כמה שכל אחד חושב שהוא מיוחד, יש כנראה עוד מישהו שפועל בזירה, ואתם חייבים לבדל את עצמכם לעומתו ומה אתם משיגים. לגשת לזה גם מתוך מסגרת עבודה מציאותית של כל מי שעוסק בגיוס משאבים, מבחינת היכולות, ההיקף משרה, מי עוד שותף לגיוס משאבים עצמו, לתהליך, ותכנון העבודה ממש כאילו
מה נדרש כדי לדעת אם יש לי היקף משרה או זמן מספיק לעסוק בעריכת החומרים, בפניות, במעקבים, בפגישות. כי בשורה התחתונה עם כל גורם פילנטרופי כמעט, הנושא הוא חתירה למגע, יצירת קשר, אמון והיכרות. משתנה נוסף שהוא מאוד חשוב, וזו שאלה שאתם תצטרכו לשאול את עצמכם ולהסתכל בראי ולענות בצורה מאוד כנה, לגבי הבשלות הארגונית. האם הארגון נמצא במקום שהוא מתפקד, שיש גישה לחומרים, שהתזמון של הבקשה היא טובה? מה זה אומר? החל מהרמה הפשוטה שאם יש גוף שמבקש לקבל 3 דוחות כספיים משנים עברו, תוך כמה זמן אתה יכול לקבל את זה? האם הגזבר נמצא בחול, חל"ת, מילואים, לא יודעת מה, או שהמסמכים זמינים אליך, וכלה במידע לגבי התוכנית שאותה אתה מגיש. צריך ממש להבטיח, ככל שהארגון מתנהל ביעילות, עם תשתיות טובות, כוח אדם ומערכות טובות, זה גם כן מעלה סבירות, כי קרנות בסופו של דבר מעדיפות ארגונים שיש להם גם יכולת ליישם. ראינו את זה גם בהתחלה של המלחמה, הם חיפשו בעיקר ושאלו על היכולת ליישם את הפרויקטים. העיקרון הבא זה המחקר היסודי, ההיכרות, ההתאמה, החיבור, כאשר הנושא זה ההתאמה, זה המפתח. לא רק מגישים סתם כי מצאנו קרן שאנחנו אוהבים מה שכתוב, אלא צריך לבדוק שהחזון, המטרות, תחומי הפעילות הם מתאימים, אבל לקחת בחשבון שאם קרן תומכת בתחום מסוים, זה לא אומר שהיא תתמוך בכל פרויקט באותו התחום. עוד דבר, תשימו לב ותקראו טוב טוב, במה הם לא תומכים ובמה הם לא יתמכו, זה גם נורא חשוב. ובאמת צריך להציע פרויקטים שמתאימים רק לתחומי העניין של הקרן, כי בסופו של דבר פנייה גנרית לא מותאמת או לא רלוונטית, זה יפגע במה שאמרתי מקודם, ביחסים ובאמינות שלך. אני גם ממליצה לפני שמגישים, גם אם אתה חושב שיש פה התאמה, תדברו עם הקרן, תוודאו את זה, כי אחד מהדברים שמאוד מאפיין את ישראל זה חוסר שקיפות. הרבה מהקרנות לא מפרסמות כל כך את הדרישות ואת התנאים, לאיך הם מדרגות בקשות שהם מקבלים, הם אומרים במה הם תומכים, אבל בעצם לא לגמרי שקופים לגבי הקריטריונים ואיזה בקשות יקבלו לא. קחו בחשבון, קרנות הרבה פעמים פתאום יכולות לשנות את החזון והמטרות, לכן נורא חשוב לדבר איתם לפני שמגיעים. הנושא של בניית מערכות יחסים, תסתכלו על קרנות כשותפות ולא רק ככספומטים שלכם, תשתפו אותם בהתקדמות, תבקשו את הייעוץ שלהם, אל תפנו אליי כיועצת או מלווה באטלס עם שאלה, שבעצם מי שצריך לתת את התשובה על זה, זה בעצם הקרן. מרה, אני לא אספיק לבצע עד סוף השנה את הפרויקט, מה אני עושה? התשובה היא לא אצלי, תשתף את השותף שלך, את הנציג של הקרן בהתלבטות הזאת, זה רק מעלה את האמון, ליצור קשרים אישיים, לשמר את הקשר, גם לאחר סיום התמיכה או גם אם דחו, להישאר בקשר. תגדירו את תהליך שמקבלים מימון, להגדיר את תהליכי הדיווח, את הלוז, חלוקת האחריות, לנסות גם לחשוב מעבר למימון עצמו. יש מצב שאולי הם יהיו מוכנים לאיזה שהם חיבורים מקצועיים, אז אם למשל יש אפשרות שנגיד אתם פונים לבנק או לבית השקעות, יכול מאוד להיות שהם יתמכו באיזשהו משהו חברתי, אבל גם הם יכולים לתמוך מהידע שלהם. תבקשו גם משוב על בקשות שנדחות. יש מצב שאולי הם יגידו, לא תמיד, אבל לנסות לשאול לי איך אפשר להשתפר לפעם הבאה. נורא חשוב להיות שקופים לגבי הפעילות, לגבי ההישגים, לגבי האתגרים, לגבי הזמנים. זה רק מעלה את האמון, עמידה בהתחייבויות. עוד דבר שלפעמים נזנח, זה הכרת תודה. זה נשמע אלמנטרי, אבל
לא, לשלוח תשובה בוואטסאפ, תודה בוואטסאפ זה לא לעניין. צריך ליצור גם מנגנון של הכרת תודה. בבקשות עצמם צריך להקפיד על בהירות, תמציתיות ומקצועיות בהגדרה של הבעיה, בפתרון שאתם מציעים, בתפיסה של הפתרון המוצע, בתוצאות, בהשפעה, מה הערך לתורם, מה מייחד אתכם, למה דווקא אתם, איך תמדדו את זה, לא לצרף מסמכים נלווים שלא התבקשתם כדי לא להציף. אם יש שותפים ושותפויות אז תציגו את זה כי זה ממנף. בעיקר נורא חשוב שיהיה סבלנות ועמידות, לכבד את התהליכים, לכבד את הלוחות זמנים. לפעמים מדובר בתהליך מאוד מאוד קצר, בקשה שהגשתי ביום ראשון כבר אתמול היה תשובה, בקשה שהגשתי לפני חצי שנה עדיין אין תשובה, לכל אחד יש לוז אחר. תלמדו מזה, לא לבנות תלות רק בקרן אחת, לשלב תמיכה פילנתרופית מסוגים שונים. ולגבי הנושא שאנחנו, התקופה שאנחנו נמצאים עכשיו, חשוב נורא להדגיש את הדחיפות, חשוב נורא להדגיש מה רלוונטי לכרגע, מה הרקורד עשייה שלכם בתחום הזה, ומה החשיבות דווקא לתקופה הזאת. תמקדו את השפה כמה שיותר בהווה, אבל אם זה משהו שימנע התפתחות והידרדרות עתידית, לציין גם את זה. אפשר בהחלט להגיד שהמציאות משתנה כדי לאפשר לעצמכם גמישות, ואני מאחלת לכם הצלחה רבה, ושואלת, איך אפשר להתנהל אחרת עם קרנות ממה שעשיתם עד לנקודת הזמן הזאת. תודה, וחזרה אליך ערן. מצוין, תודה רבה למרה, באמת ככה ממש על קצה המזלג. אני חושב שיש לה עוד הרבה דברים ככה לשתף ולתת מטיפים האמיתיים משנים של ניסיון של הגשה של בקשות וקבלה שלהם. נעבור עכשיו, עד עכשיו בעצם היינו לנו 3 מרצים שהם כולם מתוך אטלס, אבל מטרת הגיוון הבאנו גם את בועז גלעדי הצטרף אלינו. בועז הוא לא עובד בחברת אטלס, הוא לא קשור אלינו, אבל היה לי מאוד חשוב להכניס אותו כדי שייתן איזושהי נגיעה של טיפים מהשטח, איך הדברים האלה נראים מהצד השני, איך הדברים האלה נראים מהצד שלכם, איזה דברים מצליחים והצליחו עבורו כשהוא עשה את גיוס המשאבים שלו. אז בועז הוא באמת מנכ"ל של עמותת מצולות ושל מדרשת המעמקים, ואני אעביר עכשיו את המיקרופון אליו. אז צהריים טובים לכולם. כמו שהציגו, לי קוראים בועז. ביום יום שלי אני מנכ"ל של מדרשת מעמקים, שעוסקת בניהול מוסדות חינוך על תיכוניים בציונות הדתית, וגם מנכ"ל של עמותת מצולות, עמותה שאותה הקמתי ואני מנהל בהתנדבות, והיא עוסקת בחינוך והעצמה של בני נוער באמצעות צלילה. אני כבר מקווה שריתקתי פה כמה שירצו ליצור קשר. ב-13 או 14 דקות שיש לי כאן, אני רוצה בעיקר להתמקד ב5 נקודות שלפחות עליי השפיעו, ואני פועל לאורם. אני חייב לומר, אני משוכנע שבין עשרות הצופים שיש כאן, כל אחד יש לו את המסע שלו ואת התובנות שלו, אז מה שאני אומר היה טוב בשבילי, לא בטוח שטוב לכולם, ובטוח שיש אנשים עם תובנות לא פחות טובות ממני. והדבר הראשון ואולי החשוב ביותר שככה הייתי רוצה להעלות כאן, זה בעצם ה-state of mind של מנהל ארגון שרוצה לגייס כסף. הרבה לפני טיפים כאלה או אחרים, אני חושב שלפחות אצלי עברתי מסע לגמרי משנה תודעה. מהיום שהתחלתי לחשוב על גיוס כספים ועד שהתחלתי באמת לגייס כספים. אני התחלתי לפני מספר שנים עם עמדה מאוד אמביוולנטית לגיוס כספים. מצד אחד הייתי צריך כסף, ומצד שני כל מי שפניתי, אם זה מערכות ואם זה אנשים, בסופו של יום לכולם הייתה לי איזושהי פנייה שאומרת,
מה אני מקבל בתמורה להשקעה שלי. ובדרך כלל התשובות שקיבלתי היה השתדלות, הניסיון שלנו, המקצוענות. בסופו של דבר לא, שמתי לב שאף אחד לא אומר לי התחייבות. כל מי שפניתי אליו, אמרתי, גם אם זה ארגוני וגם אם זה מערכות, וזה די תסכל אותי, כי אמרתי לעצמי, אני לא מבין, אני הולך עכשיו לשים כסף, והרבה פעמים זה היה הרבה כסף, ואני אמור לקבל תשובות של נשתדל, כאילו, בחיים לא הייתי לוקח עובד שאומר לי, אני אשתדל. ציפיתי לאיזושהי התחייבות. ואז אמרתי לעצמי, טוב, אם אלה התשובות שאני מקבל, אז אולי בעצם כדאי שאני אלמד בעצמי את התחום כמנכ"ל, ולא אתן את זה למישהו שאומר לי שהוא ישתדל. ובשלב הבא בעצם עשיתי הכל. קניתי מנוי לאטלס, נרשמתי לקורס, רכשתי שירותים פרטיים ממגייסי כספים, הוצאתי לא מעט כסף, אני חייב להגיד, על ההכשרה הפרטית שלי, ולאלה שתוהים, לא גייסתי שקל. אבל תוך 6 חודשים, בערך סדר גודל, 6 או 7 חודשים, פתאום שמתי לב שאני ניגש לכל נושא גיוס המשאבים אחרת לחלוטין, ובעצם שיניתי תודעה, ואם אני אעשה ספוילר קטן, אני אגיד שבשנתיים האחרונות אני מגייס סכומים שחוצים את המיליוני שקלים במצטבר, ומה שקרה מבחינתי, זה שבעצם הפסקתי לראות בגיוס משאבים הוצאה, שכנגדה צריך לבוא איזשהו תקורה או תוצר. ולמעשה הטיפ הראשון, אם אני צריך פה לחלק טיפים, אז אני העברתי, אני אתן לזה בפרפרזה, אני העברתי את כל תחום גיוס המשאבים שלי מאגף ההוצאות והרכש לאגף ההשקעות. דלית אמרה את זה במילה, אני רוצה רגע לשים על זה רגע אחד עוד טיפה פוקוס. אני חושב שאם אנחנו מתייחסים לגיוס כספים כאל השקעה, כאילו הייתי קונה דירה ורוצה להשכיר אותה, או קונה נכס, או רוצה להשקיע באיזה מיזם, כל דבר אחר, אני ממליץ לכל חבריי, איזה דרך הייתי ניגש אם אני רואה בזה השקעה? באיזה מוד אני נכנס להשקעות שלי, אוקיי? שאלה, האם הייתי מעביר את זה למישהו אחר? זאת אומרת, הייתי עכשיו הולך להשקיע עכשיו סכום כסף, הייתי נתן למישהו אחר לנהל לי את זה? שוב, אין לזה תשובה חד ערכית, אבל אני אומר, תשאלו את עצמכם שאלה. כמה זמן ביום אני אשקיע בהשקעות שלי? ופה אני ככה בא ואומר, קל להגיד, ממליץ באמת טיפ קטן לכל אחד. תפתחו רגע אחד את האוטלוק שלכם, ותסתכלו כמה סלוטים יש למה שנקרא גיוס כספים. והתשובה תהיה באוטלוק, אני מניח. כאילו, כמה באמת אני משקיע, לא כמה אני חושב שאני משקיע. אז כמו שאמרתי, הדבר הראשון זה לראות בגיוס משאבים השקעה ולא הוצאה כספית, ויכול להיות שהמשמעות תהיה שבתחילת הדרך נשקיע הרבה יותר ולא נראה תוצר. ולא נראה תוצר, אבל אני יכול להגיד שוב, מהניסיון שלי, במצטבר יש תוצרים. הדבר השני, אני חושב שגם מרה הזכירה, אני חושב שחשוב לכל אחד להכיר את האקוסיסטם שבו הוא פועל. יש לנו איזושהי נטייה לחיות בתוך חלקת האלוקים הקטנה שלנו, ולראות את קצה אפינו. לפעמים באופן אובייקטיבי אנחנו עמוסים, יש לנו ארגונים שאנחנו צריכים לנהל, ואין לנו זמן יותר מדי, אנחנו מכירים פה ושם. אני מבחינתי חושב שאם אני רוצה, שוב, בתחום של גיוס משאבים, אני צריך להכיר את כל האקוסיסטם שבו אני נמצא. מההתחלה ועד הסוף, גדול, קטן, אני צריך לדעת, להכיר, ללמוד, לראות מה עושים אחרים מהתחום שלי, האם הם שינו אסטרטגיות, האם הם פונים לגופים חדשים, הזכירו את זה פה היום. אני חושב שאם אנחנו לא מכירים את האקוסיסטם, אנחנו מפסידים המון בהבנה שלנו את הלך הרוח של השוק, שוק התורמים, אני אגיד בזהירות, ופה אני אומר עוד איזה טיפ קטן,
שוק התרומות מהניסיון שלי הוא מאוד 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 דינמי. ארגונים שפעם אמרו אנחנו תורמים רק לזה ולזה, פתאום שינו, עשו סוויץ' ואמרו אנחנו בעקבות המלחמה ובעקבות המציאות משנים לשם. ואגב, יש כאלה שאומרים לי לפחות שתוך כדי הם משנים, תוך כדי משתנות אסטרטגיות לארגונים. כמובן ככל שארגון יותר גדול יותר לאט, וארגון יותר קטן יותר מהר. אז פה אני בא ואומר, אחרי שהכרנו את האקוסיסטם שלנו, חשוב להיות ולהיראות. אני חושב שבסופו של יום שווה ללכת, גם אם אין לנו זמן, לכו לתוכניות מנהיגות כאלה ואחרות. אני הולך לכנסים, אני הולך לוובינרים. היום אני עכשיו מדגים את להיות ולהיראות. ועכשיו יש 87 ארגונים לפחות שיודעים שיש דבר כזה שנקרא מעמקים, ויש דבר כזה שנקרא מצולות, ו-who knows מי עכשיו צופה ואומר וואו אני חייב לדבר איתו. אז תעשו את הפעולות האלה. אי אפשר לדעת מה יוליד ליד כזה. אני חייב לומר שאת תחילת דרכי, גם היום, הארגון שנותן לאחד הארגונים שלי הכי הרבה כסף, קבוע, כל שנה, הכרתי בתוכנית כזאת שהשתתפתי. לא הלכתי בשביל להכיר, אבל הסמול טוק בסופו של יום הוליד קשר שנמשך שנים עם תרומות מאוד משמעותיות. דבר נוסף, בתוך האקוסיסטם שבו אנחנו נמצאים, יש ארגונים שלפעמים אפשר למצוא שיתופי פעולה. אני עוסק בנוער, אני עוסק בחינוך. אני יכול לספר לכם דוגמה על תנועת נוער שבמקרה הכרנו באחד המפגשים. לא הכרתי, לא חלקת עולמי, לא הייתי חניך בתנועה הזאת, אבל הקשר עם התנועה הוליד פרויקטים משותפים. להם יש את המבנים, להם יש את התשתית. נכון, הם לא תרמו לי כסף, אבל הם נתנו לי תשתית עצומה במבנים, כולל גם תרומה בהון אנושי, שבעצם היום אנחנו מפעילים תוכניות, כשהם במאצ'ינג במימון של התוכנית, הם מחזיקים את ההון האנושי, וכל זה נוצר משיח של שותפים. אז זה היה לגבי להיות ולראות ולהכיר את האקוסיסטם. הדבר השני שאני ככה רוצה להעלות, זה השאלה שבה אני מניח הרבה מתלבטים, בוודאי מנכ"לים, מה המקום שלי בגיוס הכספים, אם זאת השקעה? איפה אני נמצא? האם אני לוקח בן אדם והוא מטפל בו ורק שולח לי דוחות כל חודש או רבעונית ויש לו יעדים? האם אני מעורב? ברמה הפרטית שלי, אני חייב להגיד, אני מעורב אישית. מאחר ואני רואה בזה השקעה, אני מעורב אישית וישירות בגיוס המשאבים. תכף אני גם אגיד למה, כאילו למה דווקא אני. ביומן הפרטי שלי, באוטלוק שלי, הזמן המוקדש לגיוס הוא יומיומי. זאת אומרת, כל יום אני עסוק בזה, בבדיקות, במעקב, בגלל שהלו"ז שלי פסיכי, ובגלל שאני קשה מאוד, אם אני אשאיר את זה פתוח, יהיה לי קשה, זה יתפזר. אז יש חלונות שבהם אני יושב, ולא רק לכתוב בקשות או כאלה. הרבה זמן, תכף אני אסביר, אני משקיע ללמידה. אני משקיע המון זמן בלמידה, וזה מביא אותי לטיפ השלישי. שוב, אני בטוח שלהרבה יש, אבל אני אגיד, אצלי לא היה בהתחלה, היום יש הרבה יותר, וזה אסטרטגיית גיוס. אסטרטגיית ההשקעה הזו. זאת אומרת, לשבת רגע, לא לבד, ולנסות לחשוב בעצם איך אני עובד, מה מודל העבודה שלי. האם אני כל הזמן לוקח את המאגר, לא יודע, ועושה מיון, קופץ לי ליד, אני ישר שולח מכתב. מה האסטרטגיה? מה מודל העבודה? למשל, אצלי, אני מהר מאוד הפסקתי עם פישינג. הפסקתי להשתמש במאגר כאל סוכן חכם, שולח לי הודעות על איזה 1,000 ארגונים, אני לוקח את האיש קשר ושולח לכולם מכתבים, ואותו מכתב, נגיד. אז אני מקווה שמי שצופה בנו לא נמצא במקום הזה, במידה וכן, אצלי לפחות זה לא עבד. אז הדבר הראשון היה להפסיק לעשות את זה. ולעבוד נכון, והדבר השני שקשור לזה, זה לעבוד נכון עם המערכת שאיתה אנחנו משתמשים.
זאת אומרת, לדעת רגע אחד, לבנות איזשהו טראפיק של עבודה, איך אני עובד, איך זה נראה ברמה היומית, ברמה השבועית, ברמה החודשית, איך זה נעשה. ואני אנסה רגע לומר עוד מעט מה אני עושה. דבר שני שחשוב לאסטרטגיה זה מה אנחנו מבקשים. זאת אומרת, רגע אחד לנסות לענות על השאלה, מה אני מבקש? אני מבקש הרבה מעט או מעט הרבה? האם אני פונה ומבקש הרבה כסף מקצת ארגונים? האם אני מבקש מעט כסף מהרבה ארגונים? מה האסטרטגיה שלי? האם אני מחפש תמיכה או אני מחפש שותפות? אני שואל כי זה נורא ישפיע על איך אני פונה, למי אני פונה ומה אני מציע. כי אם אני מבקש שותפות, אני רוצה להציג את החוסן שלי. אם אני מחפש תמיכה, אני רוצה להציג את האומללות שלי, את הקושי שלי לגייס כסף. אז האם אני מצפה, מה אני בעצם מחפש? דבר שני, האם אני מחפש משהו שהוא קצר טווח, ארוך טווח, ולא לענות תשובה של ברור, תמיד ארוך טווח, ותמיד שותפות, ותמיד הרבה. לא כל ארגון יודע לתת את זה. יש ארגונים שיתנו לכם מהר מאוד 25,000 שקל. ויש ארגונים שיתנו לכם לאט מאוד 1,500,000 שקל. אז רגע אחד לחשוב, שנייה, מהי האסטרטגיה שלי? ברמה הפרטית שלי, בטראפיק שלי, אצלי, אני בעצם, כשאני מזהה ליד ומוצא איזשהו משהו שאני חושב שיכול להתאים, קודם כל אני מכין לו תיק. יש לי ממש במחשב תיקייה לכל ארגון. יש תיק, לפני שאני כותב את המכתב הראשון, אני קודם כל אוסף מודיעין, דיברו על זה כאן יותר מפעם אחת, אבל אני רוצה רגע להגיד את הטיפים שלי לנושא איסוף מידע. יש את האתר של הארגון, יש מדיה, יש יוטיוב, יש מפתח התקציב, יש גייד סטאר, אני מניח שהדברים האלה הם טריוויאליים. אני חושב שמה שאמרה דלית, לגבי איסוף מודיעין על ארגונים נתמכים, בשבילי זה mind changing, כי ארגונים נתמכים, חשוב לבדוק, הם מידע, כולל להרים אליהם טלפון, כולל להרים טלפון ולהגיד, תגידו, מה עזר? ומתי בכלל נתמכתם? כי לפעמים כתוב נתמך אבל מתי? לפני 20 שנה, 15 שנה, בשנה האחרונה, מתי נתמכת? ויש ארגונים שישמחו לחלוק את המידע. במיוחד במציאות שהיא משתנה מאוד. יש ארגונים או שלמשל יספרו, כן, בהתחלה נתנו לנו קצת, אבל במלחמה פתאום נתנו לנו הרבה. וזה מידע חשוב. כולל ארגונים שאומרים, היינו 3 שנים או 4 שנים, הפסיקו לתת לנו, או אנחנו בשנה האחרונה, ועכשיו אנחנו יודעים שהארגון התורם מחפש דברים חדשים. אז התחום של להכיר את הארגונים הנתמכים מבחינתי הוא סופר קריטי. טיפ קטן, שוב, יש מלא, אבל טיפ קטן שלי, אני מחפש כל קשר לארגון, לאו דווקא לתורם או לאיש מטעמו. מבחינתי גם יכול להיות מזכירת הארגון, יכול להיות גם עובד בארגון. אני יכול לספר אם הזמן היה לי, יש לי 2 דקות, אני יודע, ערן. יש ארגון שעובד חיבר אותי למנכ"ל, עובד בארגון. כאילו שאמר לי, תשמע, מגניב לי, ובואו, אני סיפרתי עליך למנכ"ל שלי, ועל זה אני רוצה להגיד עוד שנייה מילה אחת, אבל לפני כן אני אגיד, טיפ קטן שאגב, קיבלתי בקורס של אטלס, לא שאני מוכר את אטלס, אבל בקורס של אטלס קיבלתי את הטיפ הזה, עשיתי מנוי לגלובס. עכשיו, אני לא איש עסקים, אני לא באמת קורא גלובס למחייתי, אבל עשיתי מנוי לגלובס בגלל דבר אחד. רוב הארגונים שאליהם אני פונה באסטרטגיה שלי, חלקם הגדול, או רובם הגדול, הם אנשים שמופיעים גם בגלובס. הארגונים שלהם. והמידע שאני יכול לקבל, אם ארגון מליסרון עכשיו מפטר עובדים, אז אני מבין שרק שנייה עובר עליהם משהו מצד אחד. מצד שני, אספר לך אנקדוטה, לפני 4 חודשים בערך, קראתי מאמר על מנכ"ל חברה גדולה מאוד במשק, שמרוויח את השכר הגבוה, היה עליו כתבה, מרוויח את השכר הכי גבוה במשק, והיה ריבוע קטן בגלובס שכתוב פרטים נוספים, תחביבים. ואחד מתחביביו היה צלילה.
אמרתי, אוקיי, האיש חובב צלילה, האיש מנכ"ל משתכר את המשכורת הכי גבוהה במשק, שווה להכיר אותו. אני יודע שכשאני אפנה אליו, יהיה לי יותר קל לדבר איתו. יש לי כבר איזושהי התחלה של שיחה משותפת. אני רץ. בכל מקרה, לגבי מתודת העבודה, אצלי למשל, כל שבוע יוצאת בקשה, בכל שבוע אני נכנס למערכת, בכל שבוע אוסף מידע, יש לנו ממש כאילו תוכנית עבודה, מה אני עושה. לא כאוטית, אלא סדורה, ואם בשבוע שלא עשיתי, אז אני יודע, חסר לעשות. לעולם אני אשתדל לנהל שיחה פיזית עם הארגון. לקח לי זמן, אני חייב להגיד, התבגרתי בתוך הדבר הזה. בהתחלה באתי עם חלושס, עם כזה, לא הרגע, מה אני אתחיל לספר להם, מה מעניין אותם, התחיל לדבר איתי עכשיו. ואני גם לא איש מכירות, שלום, קוראים לי בועז, אני מעמותת. כאילו, הרגיש לי לא נוח ברמות השיח הזה. אני חייב להגיד שהייתי צריך לפתח שריר לתוך הדבר הזה. השריר הזה התחזק כשהתחלתי לראות שגם נציגי הארגונים, א', רגילים לטלפונים האלה, ב', שמחים לטלפונים האלה, כי בסופו של יום, אני אגיד את מה שכל אחד יודע, הכל אישי. הכל, מההתחלה ועד הסוף אישי, אנחנו במזרח התיכון, אינו דומה, אני יכול לספר פה סיפורים מפה ועד מחר על ארגון שאמר לי בכתב לא, וכשבטלפון דיברנו, אחרי יומיים קיבלתי מייל, אתה יודע מה? החלטתי בכל זאת לנסות, תשלח לי ואני הולך להגיש אותך. אחרי שאמר לא. אבל הכל קרה משיחה אישית, ופה אני רוצה להגיד מילה אחת, בקצרה, אני מדבר כמה שיותר מהר. אחד, בואו נתאמן, בואו. אני התאמנתי על עצמי, זה לא דבר טבעי אצלי, לנהל שיחות אינטימיות. שיחות אינטימיות, אותנטיות, אמיתיות, לא אינטרסנטיות. כשאני מדבר עם זולתי, עם הצד השני, ערן יודע, הכרנו לפני לא מזמן, והתחלנו לדבר על תחביב. כאילו, לנהל רגע שיחה באמת מתוך רצון להכיר את מי שמולי, כי אם אני מכיר את מי שמולי, לפעמים הדלת נפתחת מזווית שבכלל לא חשבת, כאילו ממקום אחר. ואם אני יכול לעשות שיחה אישית, אני היום סתם טיפ קטן על עצמי, היום אני הולך למסעדה, אני אשאל את המלצר איך קוראים לו. פעם לא הייתי שואל איך קוראים לו. והמלצר הוא לא תורם שלי. אבל זה שריר שאתה מתאמן, לפגוש אנשים, להתעניין בהם, לשאול אותם, you never know מי יכול להיות קשור לאן ולמה, ומה יכול להתפתח מתוך שיח כזה. דוגמאות יש לי פה בערימות, אבל הזמן הוא נגדי. והדבר האחרון שאני אגיד, אם אני יכול לייצר בילדאפ בארגון, זה הכי טוב שלי. זאת אומרת, אם אני מצליח שאותו נציג ארגון ישמע עליי לפני שאני מרים את הטלפון, ממש אסטרטגיה, ממש מטוסים לאיראן, אני מנסה לשלוח אליו חבר שעובד בארגון, שיספר לו, ואני אומר, תקשיב, כשסיפרת לו, תגיד לי, שעה אחרי זה אני מרים טלפון. משתדל. שלום, אני בועז ממצולות. נכון, מה, כן, סיפרו לי עליך. עכשיו, כשאדם נמצא בתודעה שהוא כבר שמע עליי, זה משנה את השיחה. ובסופו של יום, אני אגיד, הכל מתחיל ונגמר באישי, וכשזה אישי, אין גבולות לקרן. אני פגשתי קרנות שאמרו, אין לנו ולמטרות שלך שום דבר, והם מהגדולות של התורמים שלי. וזה ככה הכי מהר שיכולתי להגיד. אז בקצרה אני ככה אחזור. 1, state of mind. 2, להיות ולהיראות ולהכיר את האקוסיסטם. 3, תשאלו את עצמכם איפה אתם נמצאים. אם זאת השקעה ולא הוצאה, ואם תענו על זה אתם ב-90% התקדם, קפצתם מדרגה. 4, תנסחו אסטרטגיה, תבנו אסטרטגיית גיוס שהיא נראית בסוף באוטלוק, יש לה צורה. בסוף היא מופיעה ביומן המשימות, וברמה האישית, אני אומר להתחיל להיות יותר, לפתח שיח אינטימי, שיח אותנטי, להכיר,
להתעניין, you never know מי יביא מה. הכי מהר שיכולתי, ערן, מעולה. ותודה על ההקשבה. יופי. תודה רבה בועז, באמת מהיכרותי איתך יפה מאוד שהצלחת ככה לצמצם את זה ולהכניס את כל הטיפים, ובאמת תודה רבה, אני חושב טיפים מאוד מאוד חשובים. חברים, אני מתנצל ככה שבאמת קצת גלשנו מעבר לשעה שקבענו, מצד שני אני רואה שרובכם נשארתם איתנו, הרוב המוחץ נשאר כאן איתנו ורצה להקשיב עד הסוף. במידה ויש לכם שאלות נוספות למישהו מהפאנליסטים שלנו, או שאלות כלליות בכלל על הנושא הזה של גיוס, יש לכם את הקישור בהזמנה לפגישה הזאת, לוובינר הזה לאטלס, יש שם את דף הצור קשר, אתם יכולים לשלוח, החבר'ה שלנו עומדים ומוכנים ככה כדי לענות, ואם יש צורך אז גם בפגישות אישיות וכל מה שקשור בזה, כדי להמשיך הלאה ולעזור לכם לגייס את הכספים שכל כך צריך כדי לעשות את הדברים הטובים שכל אחד ואחת מכם אחראי על הפעולה שלו. אז תודה רבה לכם, ושיהיה לנו המשך יום טוב, שקט, ושננצח. תודה. להתראות לכולם.